ובעקבות כך איבדה כמות עצומה של אדמות, והבדואים יצאו מורווחים וממשיכים לעשות קופה על חשבון הציבור הישראלי. אני הזלתי דמעות כשקראתי את הכתבה הזאת. מסכנותה של המדינה, היא לא מצליחה בקלות הרצויה לגזול מהבדואים את השארית של אדמותיהם. הרי הבדואים חיו בכל הנגב על כמעט 13 מיליון דונם. הם איבדו באופן אינטנסיבי יותר מ-2 מיליון דונם. היום הם יושבים על משהו כמו 200-250 אלף דונם. למרות שמספריהם גדלו משמעותי. וכל הדרישות שלהם מסתכמות בקרוב ל-800 אלף דונם. אז על זה המדינה נגזלת. על זה הבכי. עמוס, אומרים שבתחילת... חיסלו את אורח החיים הבדואי. רובם התפרנסו מחקלאות מדברית. זה חוסל. מה חושבים, שלא תהיה פשיעה? חיסלו להם את דרך החיים, את האפשרות להתפרנס. ובמקום שהמדינה הושיבה אותם, היא אומרת שהם פולשים. היא לא מכירה בכפר שהמדינה יצרה. לא הם, לא מרצונם. הם הוכרחו לבוא לשם על ידי המדינה. היום המדינה אומרת, לא מוכר. כן, אבל עמוס, הטענה היא שבעצם הם מתפשטים. זאת אומרת, הם מתחילים, אמרים לך תצלומי אוויר, כל מיני המדינה מראה תצלומי אוויר, פה היה לך כמה בתים, ופתאום הם כאילו כמו איזה גידול סרטני מציגים אותם. אחרי כל הגירושים, כשעשו מפקד ב-60, 61, 2, אני לא זוכר, היו 11 אלף בדואים. הם התרבו, והיום יש בערך 180 אלף בדואים. הם לא יכולים לגור באותו אוהל. עמוס, בתחילת 2010, משרד הפנים ומינהל מקרקעי ישראל מודיעים שמולכים להרוס פי 3 בתים של בדואים, שבעצם ההריסה היא בגלל הכמות של הבנייה הבלתי חוקית, אז הם חייבים להתמודד עם האיום ההולך וגדל כל הזמן של הבתים הבדואים הבלתי חוקיים שנבנים, בתים, אוהלים, לא משנה, בית בעבורם. הרי זה דבר נורא. למה הורסים בתים בכלל? למה כל הקמפיין הזה נגד הבדואים? הם רוצים להוריד אותם מאדמותיהם, להכריח אותם ללכת לעיירות. אז הורסים להם בתים כאמצעי לחץ. ברוב המקרים שהורסים בית, אין פתרון בעיירה לבן אדם. אין פתרון, פשוט זורקים אותו. מתחת כיפת השמיים, הכל. בחמסין. בלילה, ובקור של הלילה ובחום של היום. זה דבר נוראי, זה דבר נוראי מה שהם עושים. נשאלת השאלה, אם באמת המדינה מתנהגת ככה לבדואים, איך ייתכן, במשך 60 וכמה שנים, שהבדואים הולכים, מתגייסים, מגלים נאמנות למדינת ישראל, אולי אפילו צריך לשאול, כאילו, איך מרגיש, איך קורה שחייל בדואי, שכל המדינה מתייחס אליו כאל פולש, פתאום חוזר הביתה ועושים לו את הבית, או... ואז הוא עוזב את הצבא. בדיוק אתמול שמעתי סיפור כזה. ואז הוא עוזב את הצבא. או שלפעמים הורסים לו את הבית, אחרי שהוא שירת והוא גמר לשרת, אז בעוד תודה הורסים לו את הבית. אנחנו רואים אנשים שרוצים להיות אזרחים, שמנסים לתת את חלקם, ובסך הכל רוצים לחיות את חייהם, כן. אבל מראש החוק כן. מוציא אותם מכלל חוקיות. כן. אנחנו נאלץ לקצר, אני מודה לך על הדברים. תודה, זה הכל בינתיים. ביוצאים לשנות, נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין או למחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. ב-2 באוגוסט ימלא שנה ליום הפינוי של המשפחות הערביות ראוי וחנון מבתיהן בשייח ג'ראח שבמזרח ירושלים. ביום שישי השישה באוגוסט התקיימו משמרות מחאה ברחבי הארץ במסגרת יום סולידריות ארצי עם מאבק שייח ג'ראח. משמרות מחאה כבר התחילו להתארגן בחיפה, בתל אביב, בדמש, באקו ובעוד מקומות. מפעילים נמסר, אנו זקוקים להתגייסות נוספת של פעילים ופעילות מרחבי הארץ. בתל אביב התקיים דיון על לקחי המאבק בשייח ג'ראח שנה לאחר תחילת המחאה. בדיון השתתפו פעילי שלום ישראלים הנמנים עם מובילי המאבק, נציגי המשפחות הפלסטיניות המגורשות וכן יוצגו סרטונים המתעדים את המאבק. בכוונת מארגני הערב לנסות וללמוד כמה מלקחי המאבק לחיזוק תנועת השלום בישראל ולהמשך המאבק בכיבוש. הדיון יתקיים באולם הגדה השמאלית ביום א', 8 באוגוסט, בשעה 7:30 בערב. הכניסה ללא תשלום.
מחנה קיץ אלטרנטיבי לנוער יתקיים בחווה האקולוגית אדממה שבניר משה בין ה-8 ל-13 באוגוסט. המחנה הוא הזדמנות לדון בנושאים שלא מדברים עליהם מספיק בחברה הישראלית ושחשוב לדבר עליהם באופן ביקורתי, חושב ומעודד עשייה. הנושאים שילמדו ויקבלו ביטוי במחנה הם מגוונים והם כוללים שאלות לגבי מה טוב ומה רע בבית הספר שלנו כיום. אילו צורות חינוך אלטרנטיביות קיימות? למה יש מעמדות חברתיים? איך מתחלק הכוח וההון בישראל בין קבוצות שונות באוכלוסייה? מה זה אומר להיות גבר ומה זה אומר להיות אישה? איך האווירה הצבאית משפיעה על החינוך, על החברה ועל התרבות הישראלית? מה זה גלובליזציה ולמה היא מתרחשת? ועוד ועוד. פרטים נוספים והרשמה מצויים בדף שפתחו מארגני המחנה בפייסבוק. מחסמים לסיכויים, זהו שמו של הכנס שהתקיים ב-4 באוגוסט על ידי עמותת סיכוי. נמצא איתנו רון גרליץ, מנכ"ל שותף בעמותת סיכוי. שלום רון. שלום. לפני שנדבר על הכנס, ספר לי קצת על עמותת סיכוי. עמותת סיכוי זה ארגון שמשותף ליהודים, לערבים פלסטינים אזרחי המדינה. אנחנו עובדים ביחד, ערבים ויהודים, בשביל לקדם שוויון בכל התחומים והרמות בין האזרחים היהודים לאזרחים הערבים פלסטינים בתוך ישראל. העמותה הוקמה ב-1991, אנחנו קרובים לציון 20 שנה לפעילות העמותה, שבה אנחנו כאמור עובדים במשותף, יהודים וערבים מהזרמים המרכזיים בחברות שלהם, בחברה היהודית ובחברה הערבית, לקידום שוויון. מה אתם עושים בפועל לקידום שוויון כזה? אנחנו מאמינים שהבעיה בישראל בנושא השוויון קשורה למדיניות של הממשלה כלפי האזרחים הערבים. ומכיוון שהבעיה שם, אנחנו גם מאמינים שהפתרון שם. אנחנו עובדים מול הממשלה לקדם מדיניות שוויונית בתחומים וברמות שונים. אנחנו עובדים על הקצאת המשאבים בתקציבי רווחה, תקציבי חינוך, תקציבים בתחום של התשתיות. אנחנו עובדים בתחום של ייצוג הולם, בזכות של אזרח ערבי להיות מועסק במדינה כמו הזכות של אזרח יהודי. אנחנו מזהים את הסיבות לאי שוויון בין יהודים וערבים ועושים פעילות של אדווקציה מול משרדי הממשלה לקדם מדיניות שהיא שוויונית. אז מה החשיבות של הכנס הזה בעיניך? המפגש הזה של יהודים וערבים, דווקא בימים האלה הוא מפגש מאוד חשוב. אנחנו בתקופה שיש כוחות חזקים ורוחות חזקות שפועלים נגד שיתוף בין יהודים וערבים ונגד המאבק לשוויון בין יהודים וערבים. ואפילו הייתי אומר נגד הזכות של יהודים וערבים לעשות דיונים משותפים. אז למי בעצם הכנס מיועד ומה בעצם יהיה בו? הכנס מיועד לאנשים בחברה האזרחית, לארגונים שעוסקים בכל הנושא של יחסים בין יהודים וערבים, ובמיוחד במאבק לשוויון בין יהודים וערבים. כמו שאמרתי, ארגונים ערבים, ארגונים יהודים וארגונים משותפים. הוא כמובן מיועד לאנשים ממשרדי הממשלה, אנשים שעמותת סיכוי בקשר איתם במסגרת המאבק שלנו לשוויון, ולאנשים מהרשויות המקומיות הערביות, שגם להם יש תפקיד חשוב ביותר במאבק לשוויון. מה שהולך להיות בכנס, אנחנו הולכים להציג מודל חדשני שפיתחנו בעמותת סיכוי. זה מודל שמציע שיטה למיפוי ואיתור החסמים מוני שוויון במדיניות הממשלה. אני חושב שאני צריך להסביר. כמעט בכל המקרים, הסיבה לאי שוויון בין יהודים וערבים, זה לא חוק שקובע שבית הספר בכפר קאסם יקבל פחות כסף מבית ספר בהרצליה, אלא זה מערכת מאוד מורכבת ומסובכת וותיקה של חסמים שגורמים בסופו של דבר למדיניות להיות לא שוויונית. חסמים שנמצאים גם אצל משרדי הממשלה וגם בחברה הערבית וגם ברשויות המקומיות הערביות. ואנחנו מבינים שבשביל ליצור פריצת דרך במדיניות של הממשלה, אנחנו צריכים לאתר ולזהות את החסמים האלה. פיתחנו מודל שנקרא מטריצות החסמים. אנחנו נציג את המודל הזה בכנס, את המודל החדשני שפיתחנו, וגם נציג את האופן שבו יישמנו אותה על מדיניות של הממשלה בתחום הרווחה ובתחום המשפטים. בכל מקום נציג את המודל, נציגי הממשלה, הדרגים הבכירים ביותר, יגיבו גם למודל וגם לממצאים שלנו, ונקיים דיון משותף בסוגיות האלה. אז נשמע אם כך שזה מודל שאפשר גם להעביר אותו הלאה לגופים אחרים? בהחלט ככה. הכוונה שלנו זה להציע את המודל הזה לחברה האזרחית, לארגונים שעוסקים בקידום שוויון בין יהודים וערבים, ואולי גם לארגונים שעוסקים בקידום שוויון בתחומים אחרים, בשביל להשתמשו במודל הזה, בשביל לגרום לשינוי של מדיניות הממשלה, ולהבטיח לכולנו חברה יותר טובה וחברה יותר שוויונית. אני באמת מזמין את כולם להגיע לכנס הזה ולשמוע אותנו וגם להשמיע. תודה רבה. המון תודה. בהצלחה, רון. תודה. עד כאן סדר חברתי. נסיים עם קטע נוסף של גרילה תרבות מול בנק ישראל. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל או הגיבו בטוקבקים. להתראות בתוכנית הבאה.